נעים מאוד, מיליטל, כמו שצדקת, אי אפשר להתווכח. וכל השאר גם נכון, למרות שהעניין של העריכת דין לא כל כך רלוונטי, אבל אולי כן, משום שאני מוכרחה להגיד שלימוד המשפטים והכתיבה המשפטית, במיוחד במשפט הפלילי, סידרו פתרון מבחינת ארגון של כתיבה ארוכת טווח. זאת אומרת, זה עזר לי מאוד להרים את הפרויקט הגדול הזה, כמו ספר שמחזיק 400 עמודים בך, בלי להתבלבל, כלומר, לא סיימנו את העריכה, אבל הוא בהחלט ארוך, ובהוצאה מסורבים לקצר, אני אומרת, אבל תקצרו לי קצת, ותמיד זה קצת הפוך, זו פעולה הפוכה, שהספר נאחז בכל משפט, בכל מילה, לא, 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 זה חשוב לי, זה... היא אומרת, לא, לא, אני לא מקצרת לך מילה, לא, בשום פנים ואופן. אז אוקיי, זה לפי שהמצב, הספר מתוכנן לראות אור ביולי, באמת בוצע כנרת מורה איתן, ממלש את מם דביר אולי, וזה הוצאה מאוד מכובדת, שמכבדת את האכסניה לסיפור של אימא, שבאמת היה לי עונג וסבל לעלות על הכתב. מה שאני עושה בעצם, כלומר הסיפור, לכתוב את הסיפור, אני מוכרחה להגיד שאני עושה אותו בעצם מאז שאני מכירה את עצמי במובן מסוים. פיזית התחלתי לעשות את זה בפקט, אימא עשתה צ'ק אאוט, מה שלא האמנתי שיקרה אי פעם, כי באמת הייתה כוח טבע. אבל בכל זאת היא עשתה את זה ב-2015, ולי זה היה נורא קשה. ובעצם את הקושי ואת הצער ואת הגעגוע, את כל זה השקעתי, בכיתי בדמעות של דיו, אם אתם רוצים איזה דימוי קצת פיוטי, ומשם כתבתי למעשה בשבע השנים האחרונות, אני כותבת את הספר, וזו הייתה חוויה שבאמת קשה מאוד לתאר את עד כמה היא עמוקה, ועד כמה היא מקיפה, ועד כמה היא... מעשירה ומבגרת אולי, אבל מצד שני גם יש בה תגליות כל כך גדולות ודברים ראשונים. אבל התחלתי לומר שלמעשה התחלתי את הספר בילדותי. אני מניחה שלא במובן של הכתיבה, אלא במובן של איזושהי סקרנות עמוקה להבין את הבית שגזלתי בו, ולנסות להבין גם הדברים שכולנו אולי והמשפחות שלנו הגדולים והקטנים מנסים להבין, וזה כמובן איך. כולנו תמיד שואלים בתור ילדה בטח, שאלתי איך אני יכולה להתנהג ככה אנשים האלה, הגרמנים, איך זה קורה הדבר הזה, איך זה בא לעולם, איך המחשבה הזאת באה לידי לעולם, ממה היא נולדת, מאיזה ביצה היא מטפסת החוצה, הדבר הנורא הזה, המפלצת הזאת, ולאחר מכן איך זה מדבק, איך אנשים נתפסים בזה ומוכנים להיות הידיים והלבבות והשכל של הדבר הזה, של הרעיונות האלה, וכולנו עמדנו ועומדים ביום השואה, וכל פעם מחדש אני בתור ילדה, באמת, אני בטוחה שכולם, וכל מי שגדל איתי, אני בשכונה, כן, כולנו תמיד היינו מקים על אותו סלע, ואף פעם לא ירצו מים, ולא ניתנו תשובות, ואני קל וחומר במובן הזה, שאמא באה מהעם של המרצחים, אז רגע, מה... אז יש פה קצת איזו שאלה נוספת, זאת אומרת, יש פה תהייה, מתעוררות פה תהיות נוספות, כי בכל זאת מה, אז היא באה מהם, אז היא הפנתה להם עורף. מה זה אומר עליהם? מה זה אומר עליה? ולעומת המשפחה של יוסף, של אבא שלי, שהאימא נשפטה באושוויץ, ואיך השניים האלה נפגשו והחליטו שהם אחד, שהם מקימים משפחה, שהם רואים זה בעיני זו, את הגורל, את החיים, את העתיד, וללא שום ספק, לא הייתה מעולם לאף אחד שום מחשבה אחרת או שום אופציה אחרת, זה היה הגורל, זה ככה היה, ואמא באמת אמרה כשהיא פגשה אותו את יוסף, פגשתי את גורלי, זה משפט וואו, כאילו שייקספיר, זה ממש לקוח מאיזה... וכשישבתי לעלות את הסיפור על הכתב, ניסיתי להבין בעצמי, מאין אני מתחילה, באיזה מין מבנה יהיה לדבר, ואיך בצורה הטובה ביותר,
מבחינת ה, באמת האיך אפילו, תכף ניגע במה, אני אצליח להעביר את הסיפור שלה, שבאופן שגם יחזיק את הדבר, זאת אומרת, הכלי צריך להיות מאוד מאוד מיוחד, ואת זה אני צריכה לספק. איזה מין צורה תהיה לדבר הזה? אפילו ברמה הטכנית, מבחינת פרקים, מבחינת סדר, אם זה יהיה כרונולוגי, אם זה יהיה כמה ביוגרפי זה יהיה מבחינה עובדתית. המון שאלות שאמרתי לעצמי, אחרי שהבינותי שאני פשוט לא אצא מזה, אין שום סיכוי, אני רק, רק לתת תשובות על השאלות שלה, איך אני הולכת לבנות את הדבר הזה. אמרתי, אני פשוט לא אצא מזה, זה ייקח לי סבת אני זה לבדו. אז עשיתי את מה שאני בסוף תמיד עושה, באופן איתי, בכל מיני שאלות שעומדות לפתחי ודורסות החלטה, ואני לא בטוחה, ויש לי התכמתויות, וזה להקשיב לכל האינטואיציה. פשוט להקשיב, והכל אמר לי, תתחילי לכתוב, זהו. פשוט תתחילי לעשות, לא לשאול ולא לתכנן ולא... וכיוון שכך, התחיל הסיפור לנבוע באיזה אופן שהרבה אנשים כותבים, סופרים, אני מתיימרת להגיד שאולי קוראים לי כך אנשים לאחרונה, גם כתבתי לתיאטרון, מי שכתב ספר כנראה הוא סופר, אבל סליחה חם לי נורא פה ואני מתרגשת. על כל פנים, חן, נכון? לכם! תודה. והתחושה הייתה גם באמת נעשה ונשמע בצורה התנכית לא לשאול שאלות, אגב, גם לא שאלות ברוח של אם זה יהיה מספיק, זה יהיה כתוב היטב, אולי הסיפור יהיה טוב מכדי שאני ידע לכתוב אותו, הסיפור הלא מרתק, זאת אומרת. והמדהים הוא שמרגע שהתחלתי לגעת בזנב של הדבר הזה, ולמשוך בו, פתאום התגלו עוד ועוד ועוד, זה פשוט קשה, תום, אני אומרת לך, אתה בתור אומן במשמתו, ו... זה קשה לתאר איך ברגע שאתה נוגע במשהו ואתה באמת שם שם משהו ממך, אתה מזמן לעצמך, כנראה אני אספר סיפור ככה, רק להבין ממה הספר הזה בנוי בין היתר, זאת אומרת, יש לי המון מה להגיד על, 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 על כל כך הרבה דברים בו, אבל אני אתחיל בסיפור דווקא אולי, כמו שאתם מכירים את אמא, או פחות מכירים, או אישית, או לא משנה. היא הייתה אדם מאוד מאוד מורכב, ולגודל ההפתעה, למרות שהייתה שחקנית, שבשביל להיות שחקן ולרצות שירו אותי על הבמה, ויהיה על האור, אז צריך אגו כנראה לא מאוד קטן, כלומר זה. אבל עדיין הייתה איזו אידיאולוגיה מאחורי, שזה היה להעביר, איך היא אמרה, שהיא רצתה להיות כומר בילדותה, ומזה זה התחיל. היא לא רצתה להיות שחקנית, רצתה להיות כומר, כי הכומר עומד על מקום מוגבה ואומר דברים יפים. ואז האמא שלה אמרה, כומר, את לא תוכלי להיות, אבל אולי אז אמרה, אז מה אני כן אוכל להיות? היא אמרה, את כל מה שתרצי. האמא אמרה, אז אמרת, מה זאת אומרת? מה, אני אוכל להיות ציירת? זה לא היה, כן, או בקושי היה, אני אוכל להיות רופאה, אני אוכל להיות מנהיגה, אני אוכל להיות, כן, אני אמרתי שחקנית, היא הכל. אז זה בעצם היה הרעיון, וכך משם זה המשיך, אבל הרעיון היה באמת לעשה דברים יפים, ואימא הייתה דמות שככל שאתם שמעתם, מכירים, יודעים עליה, אתם יודעים את. כי בתוך הבית פנימה, האגו שלה, היא הייתה אישיות, אין מה לדבר. אבל האגו במובן, אני אספר סיפור, אני כל פעם יש לי כל כך הרבה לספר, אני אספר סיפור קטן. אבל אני רק לעצור את הסדר לה, כי הוא על חימום וחימום. אני אזיע בשקט. לא, אני יכול להפוך לתיאור. מה שטוב לכולם, אני לא... בסדר לי, תודה, אני בסדר. כשהייתי ילדה קטנה, אני זוכרת, הלכתי פעם עם חברה, שאני לא אגיד שמות בכל זאת, זה לא נעים, לא... אבל אתם ודאי כבר תבינו. הייתי מיודדת עם בת של אחת השחקניות, גם כן המאוד זהו. והלכנו יום אחד לשחקנית הזו הביתה, ועם ה... עם אמא הלכתי משהו, אולי הייתה איזו עבודה משותפת, אולי סתם איזה ביקור נימוסים. ושם, בבית של אותה שחקנית, שאת שמה לא אומר,
כל הקירות היו מכוסים בתצלומים שלה, בפסלים שעשו, בפלקטים שהיא מופיעה בהם, בהופעות והפקות כאלה ואחרות, פשוט. ואמא סיפרה לי אחרי זה, אורנה, שאחרי שבאנו הביתה, הייתי אולי בת 5, או מה, 6, לא יודעת. אמרתי לה בזעף, אמרתי, אמא, למה אצלנו בבית אין תמונות שלך? אז היא אמרה, ליטלשן, למה אני צריכה תמונות שלי? אני יודעת איך אני נראית. זה כל כך היא, וזה כבר נותן, במיוחד מפה, להכיר אותה גם בתור ילדותה, בתור בילדותה. אמרתי, וואו, מה אתה אומר? איזה מין אישיות זאת? וכשאני הולכת איתה לקופת חולים, ואומרים לה, או, גברת פורט, שזה כבר היא עושה לי איזה מין, ככה, גברת חלם, בואי תהיה ראשונה בתור, היא אומרת, חס ושלום, ואז אני אפסיד את העונג בלהיות איתכם, לשוחח איתכם, כלומר, באמת היא הייתה, והסיפור האחרון בשעתיים בזמן, זה דווקא שלא הייתי נוכחת בו, סיפור שקרה, שאבא היה מספר, הם נסו פעם לשוויץ. בסדר? היו באיזה מלון, ואפלא ופלא, אפילו בשוויץ כנראה זה קורה, שהייתה איזה בעיה עם החשמלית, ולא הגיעו לעבודה לארוחת הבוקר, החבר'ה של חדר האוכל והמטבח. לא הגיעו לעבודה, במלון. עכשיו, מגיעים גם מאורחי המלון יורדים לאכול ארוחת בוקר, וגם אנשים כנראה מבחוץ, במסעדה, פתוחה, אבל אין אנשים כמעט שרק הבעלים, ופה ושם עוד ידיים עובדות שהיו, אני לא יודעת מה. ואז איכשהו זה צלה, זה לא היה נעים כל כך כנראה, במיוחד לא לאנשים הקבועים. ואז אמא קמה, בתור אורחת של המלון, התחילה להגיש, פשוט ביקשה, לקחה את זה, זה היה אחרי ז'נדרק, טוב. אחרי ז'נדרק היא כבר הייתה אורנה פורט, כן? פשוט התחילה, הבעלים שלה או המנהלים של חדר אוכל מסתכלים עליה, בצערים, כן? מי זאת? מה היא עושה? ואני לא בטוחה שהיה להם אפילו יכולת להוציא זה, והיא אמרה, לא, לא, זה בסדר, אני קצת ככה, אני אעזור לכם, ובלי הרבה לדבר, היא פשוט הוציאה צלחות, הגישה, והחזירה, וכמעט נכנסה למטבח לרחוץ כלים, זה אמרו לה עד לפה. גם ההומור שלה, גם הטיפים היא לא לקחה. אני חושבת אבל שהיא לקחה איזה צלוחית, אם אתה כבר אומר, אז אני, כן. אז אני חושבת שהיא קיבלה איזה מזכרת קטנה צלוחית, או איזה ספל קטן, או מה, כן. על כל פנים... זה כבר לתקופות להרבה. יפה, אתה אמרת בדיוק. והיא באמת הייתה דמות, ככה, אוף סטייג', גם לא הרבתה במילים כל כך. זאת אומרת, היית מתאר לעצמך ש... יש לך להגיד, כלומר, היא אומנית, היא ידועה, היא... לא, היא הייתה תנועה, באמת הייתה תנועה במובן הכי עמוק וסוציאליסטית על כל הראש. באמת, מי עושה דבר כזה בשוויץ שצריך לעזור? אז היא עוזרת, מה השאלה בכלל? מה זה משנה אם היא הייתה עם בן גוריון בז'נדרק? היא באמת טיפוס, באמת יוצא דופן. והנה לכם עוד סיפור קטן, כן, יש עוד זמן, כי אני מדברת מהר. למשל, פעם היא קיבלה איזה פרס, אחד מהפרסים הייתה באמת סיטונאית, היא קיבלה פרסים והיא נורא הייתה אהובה ונורא הייתה מוערכת, במיוחד בשנות ה-50 ואחרי ז'נדר, והסיפור שלה יצא למרחוק, ולא היה אחד בארץ אז שלא הכיר אותה, אני חושבת. ויום אחד אבא שאל אותה, אחרי איזה פרמיירה שהיא קיבלה איזה באמת ביקורות מכאן ועד בכלל, מעולות, ויום אחד הוא שאל אותה, תגידי, זה לא עולה לך לראש? אז היא אמרה, לא, מה? ואז הוא אמר, אבל זה כל כך הרבה הרצה, וכל כך הרבה כותבים עלייך, וכל כך הרבה, זה לא מרגש אותך? אז היא אמרה, כן, אבל מה שבאמת מרגש אותי, וכשאני הולכת בבוקר בשוק הקרמל, בין האקליז לירקות, לפירות ולכלי בית, ואני לא יודעת מה,
מהדוכנים, אומרים לי, אורנה, היית נהדרת, אורנה, את נהדרת, כל הכבוד, ראינו אותך, כל הכבוד. זה מרגש אותי. אז אני חושבת שארבעת הסיפורים... שהרוכבים היו הולכים. היו הולכים, זהו. זה עוד משהו שאני אומרת בצער מסוים, כי המצב כנראה לא בדיוק, קיצור, הרבה דברים השתנו אצלנו בינתיים. אבל כן, היו, אני לא יודעת עם כולם, אבל... אז עוד היו שמאלנים. כן. וכל הסיפורים האלה, ועוד כמובן, נראה ככה על קצה המזלג, פרסו בפניי, מעבר למה שהכרתי כבת, אישיות נורא מיוחדת, ואיך אני, מאין אני בכלל יכולה להתחיל לכתוב עליה, ועוד יותר מזה, אני אבינו אותי באינטואיציה, וזה גם לגבי המבנה, איך נקשים לספר, שאם אני לא אבין איך היא הייתה כילדה, אני לא אבין כלום. אבל איך אני אבין? מי יספר לי עליה? מי יכול, לא יודעת, איפה זה כתוב? מה, כי היא לא דיברה הרבה מדי בבית, זאת אומרת, גם לא בטמטומי, לא ילדים לא שואלים את ההורים, הרבה פעמים עד שזה מאוחר מדי, גם כן, כן, ולא שאלתי מספיק, אבל אמרתי, אני פה חייבת בעצם להיכנס, לעשות צלילת עומק אמיתית בתוך, בתוך מה שאני מבינה כ-DNA של האישיות הזאת, זאת אומרת, באמת אבות המזון והאבני יסוד של הנשמה שלה, של האישיות שלה, שבוודאי היו גם בתור ילדה, ומפה אני אתחיל, זאת ההתחלה, איך אני תופסת. עכשיו, כמובן שיש את הממד הנוסף, שגם הלך צריך גם להתגבר מצד אחד, אבל גם לעשות בו שימוש מצד שני, זה שוב עניין של איך אדם רוצה לסדר לעצמו את ה... וזה את העובדה ששוב, ילדים והורים, זו פרספקטיבה, הייתי אומרת, קצת מעוותת, במובן הזה שהיא נורא צרה, היא נורא מוגבלת. לילדים יש ציפיות נורא מוגדרות מההורים, שיהיו בשבילם ההורים, ונגמר הסיפור, ולעיתים נדירות, ואני מברכת על כך שאני חושבת שלי זה קרה, או לפחות עשיתי שזה יקרה, אנחנו מצליחים לגדול מספיק, כדי להיות יכולים לראות את ההורים שלנו בתור אנשים לגמרי בנבדל מאיתנו, לגמרי בנפרד. אנשים עם חיים שלמים, עם אישיות, עם בעיות, עם חסרונות, עם לא קשור בנו בכלל. זאת אומרת, לשנות את האופן שבו אנחנו מביטים בהורים, זה תרגיל, זה לא תמיד קל, ולפעמים גם... פתאום זה משנה איזה איזונים, כי פתאום אתה אומר, אוי, אז אולי כעסתי לא בצדק פה, או שפה לא הבנתי מתוך המוגבלות שלי, והאופן שבו אני רואה את ההורים, נורמלי ככל שזה יהיה, זה בסדר, אבל עדיין. על כל פנים, מכל זה, זה מצד אחד נתן לי חומרים, במובן של באמת, של המורכבות הזאת של האישיות, ומצד שני זה גם טיפה הקשה עליי, ואמרתי, אני מוכרחה להיפרד גם מזה וגם מזה באיזשהו שלב. זאת אומרת, אם אני אוכל להגיע לשלב הבא שהוא הכתיבה האמיתית, כלומר, כתיבת העומק, אני צריכה לכתוב על בן אדם שאני לגמרי לא מכירה. ויחד עם זאת, יש לי את כל הכלי ואת כל הידע, אבל אני לא מכירה. אני צריכה להמציא את זה, אני צריכה לברוא את זה, אני צריכה ליצור פה משהו. אחרת, זה עבודה מדעית, אחרת זה מחקר. אם לא יהיה פה הממד השלם של החוויה שלי, כי אי אפשר לעשות שום אמנות, אני חושבת. אם אתה עצמך, את בעצמך עושה, לא מרגישה את כל קשת הרגשות שאת מתיימרת לדבר עליהן, או להבין, או לעמוד מאחורי, ולא משנה אם את מסכימה או לא. זאת אומרת, סתם דוגמה, יש בספר תיאורים של... מנהיגים נאצים, כן, נושאי דרגות וכן הלאה. בוודאי, זאת התקופה. ואני כמובן לא מצדיקה אותם במאומה, אבל הייתי מוכרחה משהו לנסות להבין, לתפוס באיזשהו מקום במוח, איך הם, איך הם יכלו לחשוב. זאת אומרת, זה תרגיל כמעט בלתי אפשרי, כי כולי מתנגדת לזה.
אבל שוב, אמרתי רגע, אבל אורנה הייתה שם. היא הייתה שם בתור ילדה, ככה היא חשבה. נכון שהנסיבות היו אחרות, היא לא ידעה. והם שתפו את המוח אינוס הנשמה, זה מה שהנאצים עשו לעם שלהם. ובמיוחד להיטלר, לנערים, לילדים, לכל מי שהיה במוסדות החינוך, אתם, ולדור פון שירח, אתם מכירים בוודאי, ולדור, כן, שהיה, שהיטלר מינה בתור המפקד או אחראי על, על הנוער, על ההיטלר יוגנד, אתם מכירים. בהתחלה זה לא היה חובה, אחרי זה כבר היה חובה ללכת. ומה שהם עשו, אגב, אני טיפה מתפזרת, סליחה, אבל זה קצת אולי בכל זאת מעניין וחשוב, והספר עוסק בזה. מה שהיטלר אמר ברוב חוכמתו הדונית, שהילדים שלכם, הוא אמר להורים כבר לא שלכם, הילדים שלכם שלי. מרגע שהוא עשה, לקח אותם, ביטל את כל ה... ודאי שאת כל העיתונות החופשית, ודאי שאת כל המפלגות, אנחנו יודעים שהוא הוציא את כולם מחוץ לחוק, ב-33 שהוא העביר את חוק ההסמכה, אם זה מצלצל לכם מוכר, אני לא אשמה. הוא ביטל את כל ה... גם את הנוער של הכנסייה, כלומר את כל תנועות הנוער באשר הן, והיו הרבה, הרבה באמת. ולא רק זאת, היה... אדמירל בשם פון טרוטה, אתם יכולים לבדוק אותי, תרשמי, תבדקי אחר כך, אם אני מזייפת פה, שהיה יושב ראש של כבוד של כל הנוער הגרמני, של כל האיגודים כולם. והחבר'ה, הבלדור הזה, בחור צעיר יחסית, בא עם, עם החבר'ה שלו, הנאצים, הנערים הנאצים, פשוט היכו את האדמירל, גיבור מלחמת העולם הראשונה, היכו אותו במשרד שלו, וזרקו אותו החוצה כמו סמרטוט רצפה. ככה הם היו. אנחנו יודעים שככה הם היו, אבל עדיין זה משהו ש... איך אני... זה שוב משהו שאני צריכה להביא בחשבון, שככה היא התחנכה. ככה היא גדלה. היא גדלה בבית, כשהיא הייתה של תאורים, מה ואיך ולמה, ולמה אתם לא אומרים מה קורה ומה קורה, ולמה מודאג אבא פתאום, וכל מיני שאלות שילד שואל, וילדים מרגישים הרי הכל. ולמה אבא לא רוצה שהיא תלך להיטלר יוגנד, כשזה עוד היה, כי היא הייתה בת 10, כן. היא הייתה, היא נולדה ב-24, אז עוד לפני שזה הפך להיות חובה שבחוק, להיות בהיטלר יוגנד, אמרתי נכון, היא כבר רצתה ללכת. כי באו לבית הספר מהתנועה, יפים, צעירים, מדריכים, כמו, תסלחו לי, להבדיל, כמו אצלנו, הרי זה כשלעצמו אין בזה שום דבר רע, והם אמרו, באו לתנועה של היטלר, זה התנועה, ולך לעשות מחנות, ונעשה תהלוכות עם לפידים, ונתגייס ונעשה עזרה לאיכרים בקיץ, איזה כיף, איזה כיף. ואגב, שמה, התייחסו לכל הילדים כשווים אל שווים. לא משנה אם אתה תלמיד רע או תלמיד טוב או אני או עשיר, לא משנה. זה גם היה אחד הדברים המדהימים שכן עשו, שמה אפשר לעשות, זה נעשה. וכן, הוא ידע לקנות את הלב שלהם, של החברה הצעירים, והוא באמת גנב אותם לגמרי. ואז כבר משם, בצד הבא, הייתנו הלשנות שהילדים גלשינו על ההורים ועל המורים, מישהו רק אמר איזה מילה, אבל המנגנון השלם. על כל פנים, הייתי צריכה להבין איפה, באיזה אטמוספירה, באיזה אטמוספירה, ומה ברחוב, מה ההמיה, מה נשמע, מה שומעים, מה מדברים. אז כבר יש רק עיתון אחד או שניים, שבהם, אגב, כתוב פשוט כמעט אותו דבר, או כמה עיתונים איתם, כן? אנחנו יודעים, גבל, ואז גם היה רדיו, דרך אגב, שהוא הכניס בחוכמתו, והוא בחר בשני גרוש ורבע, כדי שרק הוא יוכל למסור את המסרים שלו, כן? בתוך הבתים פנימה, איזה יופי. זה גם כן היה רעיון סתני לגמרי. ואני אוספת את כל המידע שברובו הוא בעצם מחקרי, זאת אומרת, עובדתית היסטורית, כן? עובדות. ואני מנסה לחשוב איך בן אדם, שהוא בן אדם צעיר, עם חוש שיפוט, עם שכל בראש, עם לב במקום הנכון, איך היא בתוך זה, ועוד גיליתי לדעת שהיא עוד הצטיינה בתוך זה.
כי היא, מה שהיא עשתה, היא עשתה למופת. זה אי אפשר לקחת ממנה, כולל בישול וכולל כל דבר אחר. כל מה שהיא עשתה זה היה לבית. זאת היא הייתה, כן. משהו קשה לפעמים לבת להתמודד איתו, אבל זאת, זה מה שהיא עשתה, זה גם מתנה. דוגמה כזאת, וואו, מרקיע שחקים. על כל פנים, המון דברים הייתי צריכה פה לקחת בחשבון ולהבין, ולהבין אבל ממקום של באמת מהלב איך היא הייתה בתור ילדה ומה הייתה הסביבה. שהיא חייתה בסביבה גם פיזית, גם זה הפרוגנית הזאת, גם השכונה הקטנה שנקראת פורט, שזה בקלן, בפרברי קלן, וגם שהם בכלל לא ידעו מה זה יהודים, ובכל זאת הם היו אנטישמים להתפאר. ופעם ראשונה שראתה היהודי, אז היא חיפשה את הקרניים שלו, והיא הסתכלה לו במכנסיים, אם יש איזה זנבנב שבולט או מה, היא באמת האמינה בזה. זאת אומרת, היא הייתה גם נורא נאיבית. ואז שהיא הולכת יותר מאוחר לבית ספר למשחק, ופורצת המלחמה, אני לא כל כך שמרתי ולא כך דייקתי בתארכים, אבל תסלחו לזה, הגרמנים אולי פחות, אבל אני מקווה שזה לא יהיה כל כך. איך היא בדיוק, מה בדיוק עובר לה, זאת אומרת, איך היא, עד מתי בעצם השקר הזה היא מחזיקה בו? ומה צריך לקרות כדי שזה... והיא סיפרה, כמו שאנחנו יודעים, שכשהיא הייתה שחקנית צעירה, אני מדבר צעירה בת 18 או ככה, כבר בצפון, בשלזוויג, בחופי הים הבלטי. יום אחד מגיע הבעל של הפעמית של התיאטרון שם, שהוא גרמני לכל דבר, כלומר, והוא היה הרוס. אתם מכירים את הסיפור הזה? בא בן אדם, גמור, גמור, הוא הזדקן באיזה 400 שנה, בתוך שנתיים או שנה או משהו, והוא מחפש את האישה שלו, את הפענית, האחראית על הפעות, והוא מתמוטט, ממש, הבן אדם היה גמור, והוא בוכה, והוא אומר, אני לא חוזר לשם, אני לא חוזר, תהרגו אותי עכשיו, אני מבקש, תהרגו אותי, אני לא חוזר לשם. מה קרה? בן אדם לא נשמע כל כך, בוא נגיד, כן. ואז הם מתאספים סביבו, וכולל השחקנית הצעירה, אירנה קליין, באים לראות מה קרה לאיש הזה, ואפשר לעזור אולי. והוא אומר, תשמעו, אני בא ממקום שנקרא בוכנוולד, ומה שעושים שם לאנשים, אני לא יכול לספר לכם, ומה, איך אנשים חיים שם, אנחנו עושים את זה, אני שומר שם שאני... הוא היה הרוס, גמור, ובהתחלה אמרו, הוא לא סיפר כנראה על האורות, עצו עם אורות של מבני אדם, של בני אדם, כן, שכחות של ספרים, ולא ניכנס לזה עכשיו, אבל אנחנו כולנו יודעים את העדויות, דרך אגב זה לא הוכח אף פעם, זה גם כן סיפור, עם איזה כוח, אתם מכירים את שני המשפטים שהיו לה, שהיא אמרה שזה של עדים, האמריקאים עשו לה, בנות הברית, לא משנה, וזה לא הוכח אף פעם, אבל היו עדויות. עדויות של יהודים, של אנשים שהיו במחנות, שאמרו שזה מה שהיה. לא, יש ויכוח, פתאום פרץ איזה ויכוח, שזה, יש שטוענים שזה מין... אני לא קונה את זה, אם אנשים העידו, אז כנראה שזה היה, כי מה? שמה עשו מאורות של בני אדם שם? לא רוצים במוזיאונים, משהו. זאת הבעיה, שמבחינה מדעית לא הוכיחו שזה של בני אדם. לא הוכיחו, זה לא הוכח. והיום יש במחקר הרציני, יש בוא נגיד כמה סברות, אבל זה במשפט לא הוכיחו, בשני המשפטים, פעם ראשונה ספסו אותה והיא קיבלה איזה משהו סמלי, זה שנה על תנאי, משהו מטומטם לגמרי. הרי מפלסת מבוכנוולד קראו לה ולא בצדי. משפט השני זה כבר היה קצת יותר יותר. לא משנה, לא... על כל פנים, אותו איש שבא לתיאטרון שתמר במחנה, באמת התחנן על נפשו והיה גמור. אני לא יודעת מה הכי היה בגורלו, זו באמת שאלה, אבל אני כן יודעת שבאותו רגע, אמא אמרה בליבה כנראה, אני, בהזדמנות הראשונה מפה, נשאת, אני פה לא אשר. משום שאני לא אוכל לשחק מול אנשים, אני במחשבה שבקהל אולי יושב ירק רוצח שידיו מגועלות בדם, ואני משתפת אותו ברגשות הכי... הדינים ומזוקקים שלי,
ביופי הזה של מחזאות, של תיאטרון, זה אני לא יכולה לעשות. ואז היא החליטה, שהיא תעוף לאן שזה לא יהיה בסוף, בסוף המלחמה או בהזדמנות הראשונה שתיקרה על דרכה. ואני צריכה להגיד שהסיפור שלי, כלומר אני כתבתי עליה מהלידה שלה, ולמה מהלידה? משום התאריך, היא נולדה ב-6-6-24, קודם כל זה די-די, זה כבר תאריך שכר, וואו, 6-6 זה לא 24, כן, אבל עדיין, שנית היא נולדה בשעה 6, ושלישית כנראה שהייתה איזו לידה, כנראה שהיא יצאה כבר ועוד רגע גם הייתה מתחילה לדבר. כי היא כנראה, ככה, אני הכרתי את האימא שלה עוד, ואולם לא דיברתי גרמנית, והיא לא דיברה על שום דבר אחר, וגם הייתי קטנה וראיתי את שלושת הסנטרים, קראתי עליהם לשלושה יפים כאלה, ויום אחד שאלתי אותה למה יש לשלושה סנטרים, אז היא אמרה שאמרו לי שיש לי סנטר נורא יפה, אז רציתי עוד אחד ועוד אחד. אז הייתה אישה מקסימה הזקנה הזאת. על כל פנים, החלטתי להתחיל ממש מההתחלה, וגם לאט לאט לפתוח את המניפה הצבעונית הזאת מהרגע הראשון שהיא באה לעולם, כדי שאני אבין, ואני הוליך את הקורא אולי בשבילי התובנות שלי, איך נהיה בן אדם כזה. זאת אומרת, גם כזה שהם עובדים עליו, אינוס הנשמה, כמו שאמרתי, זה ביטוי נפללו שלי אגב, איך גונבים את מוחו ואת ליבו, ובהמשך, איך וכל אלה שגנבו את ליבם ואת מוחם, לפחות אלה שנשארו בחיים, לא היו הרבה, מספיק אדונים שעמדו על זה, שכשהם עמדו ושידעו כבר, שהם אמרו אז אנחנו עושים את זה. זאת השאלה. מה היה באישה הזאת, באישיות המצוינת הזאת, שכבר בגיל 18 בקושי, שהייתה בשלזוויג, היא אמרה אז אני פה לא נשארת, no matter what. עכשיו תראו, זה אמצע המלחמה, מפגיזים אותה, החיים באמת תלויים על בלימה ככל שמים, תכף המלחמה מסלימה ומסלימה עד 45, כמו שאנחנו יודעים, ותכף כבר אין מה לאכול, והיא גם מגויסת בכוח לאיזשהו מפעל שבכוח. הוא סגר את התיאטרון, כי הרי, טוב, זה הרי לא חיוני תיאטרון, נכון? לא, אז הולכים לעשות ייצור בכל מיני מפעלים, לכל מיני שטויות, לתמוך במלחמה ובזה, כי תיאטרון זה לא חיוני, מה לעשות? כשהיא הלכה למפעל, היא נלצה, היא עבדה שם, אבל מצד שני גם התפטרה, למה? עכשיו אני אעשה סיפור חדש, אני שוברת את הסיפור, ואני אשתף אתכם במשהו שבאמת, אני מספרת דברים שאני מתקשה להאמין, אבל אם לא חוויתי את זה, והיו עדים, הייתי, יום אחד שלפני משהו כמו 3 או 4 שנים, הלכתי, נסעתי עם בנות הדודה ועם הבת שלי, שהיא הייתה בבת, מיד אחרי דבר, נסענו לקלן, אמא ילידת קלן, ואבא יליד קלן, אבל הפעם נסענו בגלל המשפחה של יוסף, של אבא שלי, משפחה יהודית, באו מקלן, אין שום קשר לאורנה. והזמינה אותנו העירייה לטקס הנחת אבני הנגף, אתם מכירים, מול הבית של, לא חוב מבית הכנסת, של משפחת פרוטר, שבאמת נפוצו לכל רוח, האמא נשפטה באושוויץ, רוזה פרוטר זכרון ברכה וליזה, ואליעזר ליפה נרדף על ידי הנאצים עד בלגיה, ושם הוא מצא את מותו. וארבעת הילדים שלהם, שולמית והרמן יעקב יוסף, אבא שלי, הצליחו להגיע לפלסטינה, וחלקם רובם נשארו בארץ, חוץ מאחד הרמן שנסע לארצות הברית, אמר שיש לי שם נדודים נחמדים. על כל פנים, העירייה הזמינה את כל הצאצאים של המשפחה, של משפחת פורטר, והגענו לטקס שהיה נורא מרגש של הנחת, וזה כמובן מי שמכיר, אז רוצים את האבן, כן, ומניחים, שאגב, יש דעות לכאן ולכאן גם בזה, כי זה לא נעים לדרוך על זה, זה לא נעים לדרוך על זה, אני לא יודעת, אני אף פעם לא הייתי שלמה כל כך מזה, אבל זה שעושים זה גם כן כבר משהו טוב. לא משנה, על כל פנים. וזה עושה את עובדי האורך, אני נוכחתי בזה בעצם. כן, אבל ייתכן ואם זה היה בקיר, ליד, בחומה, אני לא יודעת, אני מניחה שזה נכון, אבל זה כנראה בכל... אני אלכתי לו למשפחה שלי, זה מאוד מרגש. לא נורא מרגש. אנשים מסתכלים. נכון, נכון. ומגיבים, מסתכלים ושואלים, מתעניינים. נכון, כן.
על כל פנים, בסוף הטקס שהיה באמת נורא מרגש, לקחו אותנו ברגל שעוברים הגרמנים האלה, זמן לא הלכתי כל כך הרבה, מה קרה? לא מבינה. ועוד הייתה באמת גברת בת 80 מהעירייה, מה, אני הולכת, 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 ואנחנו, אני עם הלשון בחוץ, הבת לי גם רצה בה עם הרגליים כבר, וכולנו, אבל לא, לא, אנחנו ישראלים, אז לא עשינו, לא ביקשנו לעצור לרגע שלא יחשבו להם אלה, למרות שהם גרמנים טובים, אבל בכל זאת לא ניתן להם שום מנעה, בזה שהם יפרו אותנו או משהו, אז הלכנו לטקס שעושים, הם עושים את זה כדבר שגרתי, זה לא רק עבורנו, הזמינו אותנו לבניין ה-L-Day, אם אתם מכירים, זה היה לאופוד משהו, שעל שמו הבניין, שהוא נבנה לפני המלחמה השנייה, כן, לפני המלחמה חמת על המשנייה, והוא בנה את זה, זה גרמני שבנה בניין ענק, כנראה גם לצורכי מסחר, גם למגורים, זה היה באיזושהי פינה, וכל שם פשוט, לא משנה. וכשהמלחמה פרצה, זה היה בדיוק שהבניין הושלם, הבנייה הושלמה, והנאצים שכרו ממנו את הבניין, שעד היום, דרך אגב, הגרמנים שוכרים ממנו את הצאצאים שלו את הבניין, וזה הפך לימים, בהתחלה זה הפך להיות מטה משטרה, ואחרי זה היה מטה הגסטאפו. ולמרבה האירוניה, בהפצצות הגדולות של הבריטים והאמריקאים, כן, יום ולילה, הם הרי התחלקו יפה, שהפציצו את קלן, שני בניינים גדולים, יחסית עמדו, נותרו על צילם, כמו איים בים של ההרס הכללי, אחד זה הקתדרלה, אנחנו יודעים, שעליו שנפלה פצצה פנימה, אתם יודעים, ולא התפוצצה, זה משהו כזה פנטסטי, אולי בגלל הצרידים של האמבושים, שכנראה לפי אמונה נמצאים שם, שלושת האמבושים. ויש שם גם כתב הוויתור של הזכויות של יהודים, אתם יודעים, זאת אומרת, מבטרים, נותנים ליהודים זכויות, כתב, זה מעניין, אבל זה סתם ככה רכילות סטורית קצת. על כל פנים, הבניין השני היה הבניין האלדה הזה, שבו שכן מטה הגסטאפו, הוא לא, כמעט לא נפגע. נו, מעשה שטן, כמו שאומרים. ולשם הלכנו, כי זה הפך בעצם לחדר הנצחה, לא חדר, זה מוזיאון, זה ארכיון, ויש שם באמת ארכיב רציני, ואנשים עובדים שם, וזה כבר משהו משומר, ומשהו, וכמובן כל הקהילה היהודית שם, יש תיקים, יש עבודת פרך המסור, לזכותם יאמר, ולשם הלכנו ברגל, הגענו בלי נשימה כבר, אבל לא נורא, כאילו, מרוב טוב לב, הם כבר כמעט גם אותנו, יושבים אנחנו שם ככה, מסביב לשולחן, כל הצאצאים של פרוטר, והגברת ועוד כמה אנשים שהיו שם, אומרים בבקשה, כל אחד יספר, יסים את עצמו מי ומה ומה הקרבה לפרוטר, איזה פרוטר אתה. אוקיי, אז היינו משום רק הבנות דודה, ככה, והילדות, כאילו דור השלישי, אז כולן סיפרו, ואמרו, מה זה גיע תורי, ואמרתי, ואני הבת של יוסף פרוטר, וגם דרך אגב אמרתי לגמרי, באמת, באמת, דרך אגב אמרתי, אולי אתם יודעים גם שאימא שלי גם בת של העיר שלכם, שמה אירנה קליין היה, זובס, יא, בטח, נו. ואז היא אומרת לאישה הזאת, היא אומרת, את יודעת שאימא שלך נחקרה פה במטה של הגסטאפו? מה? באיזה עולם? מתי זה קרה? כאילו, מה עוד אני... כלומר, וכל זה שאני כבר בתחקיר של הספר, וכבר עם הראש אוריינטייטית לתוך החומר והסיפורים, וההבנה של כל הרצף איכשהו, באמת, כמעט קיבלתי דום לב, אמרתי, אני לא יודעת את זה, איך, מה? אז היא אומרת, נסיים פה, וטוב, אז סיימנו פה, די מהר, והיא לוקחת אותנו את כולנו, למטה למרתף שלהם, מרתף, זה מרתף, אותנטי, של האנטים שחגרו שם אנשים, ולא לא באמצעים מאוד עדינים, כן? ואתם, הדלתות החריקות האלה, והתקרה הנמוכה, ואתם נכנסים לתאים כאלה, שאתם רואים את קרייסמר, באמת, עם עוד קטמים של הפרשות של בני אדם, שהם באמת מסוג המרתפי הזוועות האלה, שאתם אומרים איזה מין גזע אנחנו, שאת כל הדמיון והאינטליגנציה שלנו והכוח שלנו, אנחנו משקיעים באיך להכאיב לבני המין שלנו. כלומר, באמת אנחנו כנראה יצורים. על כל פנים, אנחנו יורדים לשם, ואני אומרת, ריבונו של עולם, למה היא נחקרה פה, ויותר מזה, איך היא שרדה, כי היא נחצת מהתפורמה
המים של החיה, וזה כמעט היה לא בדיוק משהו רגיל. ואלה אם כן היית סתם פה שהנחמד קרמינליות, אז ישבת לך ולא נורא כל כך, גם זה היו שם, אבל אם היית מקרה חמור יותר, כבר היית או במחנה או כבר כבוד. אז היא סיפרה שאחרי שהיטלר סגר את הספרות, אמא קיבלה צו התייצבות במפעל, הם קיבלו כולם הלכו, כי אמרנו תיאטרון זה לא חיוני, ושם במפעל היא הכירה גם פועלים רוסיים וגם פועלים פולנים, כיחה, ומאחר וליבה היה איתם, מאחר והם היו אסירים והם היו בעצם פועלי כפייה, בתנאים יחסית נסבלים, יחסית למחנות ליבם היה איתה, ליבה היה איתם, מאחר והיא הייתה כבר לגמרי, אבל היה קשה לבטא את זה, כי סוף סוף היא הייתה גרמניה, מהצד הנכון, נוצריה, ארית, כל הפרוטסטנטית, והם אוהב, כן, אבל כמו שאנחנו מכירים אותה, היא שום דבר לא עומד בדרכה, והיא את דעותיה טביעה, בכלים שיש לה גם בתור בחורה צעירה, וגם בתור מה שיש לה, בתור שחקנית אולי, והיא מסתבר עשתה שם חופה והתלולה. זאת אומרת, היא כנראה עשתה להם את המורל, היא עשתה כל מה שהיא יכלה כדי לשעשע אותם, אני זוכרת שזה כן סיפרה לי פעם שהיא רקדה על השולחנות פעם, של הייצור, כן, היה איזה סרט נע, אני לא יודעת בדיוק מה, אבל המצאתי משהו טוב בספר, אני חושבת. והיא באמת השתדלה ככל שהיא יכלה, ובמעט שהיא עשתה זה כנראה מאוד מאוד הצליח, ואחד הדברים שהיא גם עשתה, היה חבלה בפס הייצור, וגם את זה היא סיפרה לי. זה במקרה היא סיפרה לי. אבל היא לא סיפרה לי, שאחרי שהיא חיבלה בפס הייצור, שזה כמובן עונש מוות מיידי, כי זה בא שיצור לטובת המלחמה, זה מאמץ מלחמתי, זה לא סתם לסרטים ורודים לבובה. כל דבר כזה היה עונשו מוות. עכשיו היו צריכים להוכיח, כי עדיין יש חוק מובן ככל שיהיה, אבל יש חוק בגרמניה, והיא נתנה כנראה במלכה לגסטאפו, נחקרה שם, ונתנה את תפקיד חיה כנראה, זאת אומרת, היא אמרה, זה היה, היא אמרה, היא לא אמרה, אבל אני משארת שהיא היה... אני מבחינה לשונית הייתי מצחקת בזה שזה באמת תפקיד חיי, כי זה או לפה או לפה או לשם, וכבר מה שאני כותבת בספר ומה שהיא סיפרה או לא כבר קצת התבלבלו לי, אז, אבל לא, היא לא סיפרה לי את זה, וזה היה אחד הדברים הכל כך מדהימים שקיליתי אליה, שהיא גם, לא רק שהיא חיבלה שם, באמת אומץ מטורף, וגם היא צריכה לשכנע אותם, שזה לא היא, שהיא לא אשמה, שאני לא יודעת מה, שאני לא... יש שם פרק שלם בספר, אתה מספר על הדבר הזה, ואני חושבת שזה די משעשע אפילו, וזה לא מפחיד ממידת החרדה והפחד שהם מתוארים שם, אבל זה היופי, שאחד הדברים שאמנות כנראה היא נורא פונקציונלית אולי, בעת כזו, אם אתה יכול לגייס, עוד במרחב הנפשי שלך, באינטליגנציה הרגשית שפיתחת בתור אמן, אם אתה יכול לגייס משם לדעתי אנרגיות שאולי יכולות להציל אותך בעת כזו, ואני חושבת שזה מה שהיא עשתה באיזה אופן שאני יכולה לתאר לעצמי, רק לא... לא יראו לכם תיק? התחקיקה שלנו? לא היה שם כלום. איך היא עשתה? תשמע, היו כאלה, היו, בטח. לא, איך הפקידה הזכרה שאמרתי את השם שנחקרה? אני לא יודעת. האמת היא שאני ביקשתי שיוציאו לי את התיק והם לא מוצאים אותו, והיא אומרת, היה. אני לא יכולה להסביר את זה, וקצת אפילו כעסתי על זה, זאת אומרת. אבל אלה העובדות. עד היום לא קיבלתי את זה. ברור לנהירים פה. יכול להיות, אני יודעת. אתה יודע, את הגברת, אומנם לא, זה אין היום, אני קיבלתי מהגרמנים יותר מידע ממה שהיה לי, אני לא אמרתי שהכל, אבל בתור מתואר, רגע, למה היה מתואר? אבל זה כאן, מבנה שלהם, לא, מבנים שלהם, הם ישתדלו, כדי שלהם, כדי ש...
התחיל להשמיד ראיות לקראת סוף המלחמה. היום תראי, עכשיו בשבוע הבא זה יום ה... אז הייתה איזה כתבות, יש עכשיו הרבה כתבות על זה. אז באמת, באחת הכתבות הם כותבים שהיום הזה הוא לפי הכניסה של הרוסים לאושוויץ, שהם הצליחו הגרמנים עוד משהו יותר להשמיד לפני צעדת המוות, בגלל חיסול ראיות. אז נכון? לא אחרי, אבל הרבה מאוד. טוב, אני עכשיו אני מבינה שכבר תכף 2:55 ונחם אמר שצריך להשאיר זמן לשאלות. אז קודם כל, אני, לפני שאתם שואלים, אני רוצה מראש כבר מה שהייתי אולי צריכה להגיד בהתחלה, שאני נורא מודה לכם על האירוח הזה, ושהתרחתם את עצמכם לבוא ולהקשיב, ואני מקווה שאולי גם תהלו מהספר עם, עם, עם מתי, אם וכאשר, אני ממש ממש רוצה לשמוע. עם הקדשה. עם הקדשה, בשמחה רבה. הנה, נכון, זהו. אז אני חושבת שזה הזמן לשאלות, לא? אני חושבת שזה תהליך הוא בודד נורא. זה באמת, זה משהו שעוברים, התהליך המנטלי הוא גם החשדרי נורא. בכל כך הרבה מובנים ובכל כך הרבה בחינות. אני זוכרת שלמשל, סתם דוגמה, אי אפשר, אני לא יודעת, יונת ואלכסנדר סנד יודעים לעשות את זה, אני לא יודעת לעשות את זה. אני בקושי יודעת לחות כלים עם מישהו עומד לי בסביבה, אני עושה דברים לבד, אני ככה מנויה, ובטח ובטח במה שקשור לכתיבה. לא רציתי שאף אחד יתרים. לימוד, לימוד של דברים. זה פחות היה חשוב לי, כי אני אגיד לך מה, זה לא כל כך העובדות, קודם כל התבססתי על לבטח, באמת כמו שאתם מבינים, עשיתי מחקר רציני. אבל אם אמא הייתה ברחוב הזה או ברחוב ההוא, או אם היו אנשים כאלו, העובדות כשלעצמן לדעתי פחות משמעותיות. בגבול אחד, שהוא כמובן, הוא מאחר ומדובר בפיקציה, משולבת עם דוקומנטציה וביוגרפיה, כן, עובדות ביוגרפיות, זה חייב להיות, לפחות בגבולות, אם זה לא קרה כך, זה יכול היה שיקרה, באופן שבו זה מתואר. זה הגבול שהעמדתי לעצמי, ואחרת אני אבד את האמינות, ואני אגלוש, אלוהים יודע, אולי גם אפילו לז'אנר אחר, לא ודאי שלא, למשהו שהוא מתקבל על הדעת. אז זה היה, הכתיבה כולה הייתה לבד, נכון ששיתפתי אנשים, כתבתי והתייעצתי, אמרתי, זה מצחיק, זה לא מצחיק, זה... ואת וכך, זה חוויה גם שהיא כל כך אישית, התקשרתי במקרה פעם אלייך, נכון, שכתבתי, אני כותבת הכל, אני מבטיעה הכל, אני צריכה, ואני מתקשרת אליה, ואני אומרת, אל תדאגי, זה בעניין הספר, ואז אני מתחילה לבכות, ואני בוכה, היא אומרת לי, מה קרה? אני אומרת, לא, בספר, היא אומרת, כן, אבל מה בספר? אני אומרת, תרגו אותו, אל תשאלי, ירגו אותו. היא אומרת, את מי? אז אני אומרת לה את מי, אז היא אומרת, אבל מה את בוכה? אם זה כל כך מצייר אותך, תשני את זה, כבר. אבל החוויה היא כל כך עמוקה, אי אפשר לחלוק, ביצירה עצמה, אחר כך, אולי בשלבים אחרי שזה כבר נכתב, אז מעבר לזה שזה מקסם, שקשה, אני קוראת את זה, ואני אומרת, מה, אני כתבתי את זה, כאילו, ואני אומרת, אבל זה מצחיק, בפעם ה-700 אני עדיין צוחקת, וה-800 אני עדיין בוכה באותם מקומות, אז אני לא חושבת שאפשר לעשות את זה עם עוד מישהו. יש לי שאלה, יש לי אבא שלך. אבא, כן. בכל זאת שותף. כן, כך בוא. משמעותי, כן. ובמיוחד הפגישה מאוד מסקרנת, איך להתגברו כל הפלונטרים שהיו בדרך. פלונטרים שהיו בדרך, באיזה דרך, מה בהתחלה? כשהם עלו ארצה? לא, איך הם נפגשו, יהודי ונוצריה, זה פלונטר אחד להם. היה לי פלונטר נוראי באמת גם זה, לפתור את זה מבחינת שיפור שהתקבל על דעתכם, כי איך אפשר שמעבר לזה שזה רומנטי מתוק שאפשר כבר כאילו לקבל סקרת מרוב שזה מתוק, הרומנטיקה הזאת, כן? הייתי צריכה דווקא לשים את הדבר הזה ולספר סיפור שהוא התקבל על הדעת. וכל זה העניין של האמינות
וגם לפעמים, אני מוכרחה להגיד, שלפעמים היה לי נורא קשה, כי אמרתי, אבל זה ככה קרה, אבל לא תאמינו לי אם אני אכתוב את זה. זה יותר מדי, איך? זה לא מתקבל על הדעת בכלל. אז היו לי כל מיני, גם בסגנון, גם איכשהו להקטין ברמה באמת שלה, וגם מנגד להמציא דברים שיהיו פחות או יותר באותו לבל מבחינה דרמטית, מבחינת העוצמות של הסיפור, שהתקבלו על הדעת, אחרת, מה, הכל זה דרמות, אז שום דבר כבר לא, אז כאילו מה, זה לא. ולגבי הדבר הזה שהוא באמת תהיה רומנטיקה, הרי מה, אנחנו פה, כן, תסמונת סטוקהולם, איך קוראים לזה, שהשבויה מתאהבת בשווה וכל ה... די, זה כבר לא, כאילו, בואו נחדש קצת, ובכל זאת, למרות שזה קלאס, זה כתוב גם באופן, כלומר, העברי, והסגנון, זה כבר הייתי אומרת, קלאסי, אני לא אומרת שזה קלאסי ככה, אני רק אומרת שהסגנון הוא די, כבר מוכר, הייתי אומרת, של מי שקורא ספרים, ולא התאמרתי לחדש שם דבר, על כל פנים, הסיפור הוא, זה הסיפור העובדתי, שאימא שהייתה במפעל, התיידדה עם הרוסים, זה הכל פולנים, והם אמרו לה, תקשיבי, אחרי שאנחנו נוכל לצאת מפה ולחזור הביתה, אנחנו ניקח אותך לרוסיה ופולין. וכנראה התיידדה עם אחד מהם במיוחד, שאמר, יש ברוסיה תיאטרון, תבואי שחקנית, בואי שחקי שם, אני אשמור עליך, אני אקח אותך, אני אדאג לך. וזהו. עכשיו, ברגע שנכנסו הבריטים, האמריקאים והבריטים לקלן, אמא כבר עזבה את המפעל, כי מהחקירה בגסטאפו, הם לא יחזירו אותה למפעל, זה היה מתוק מדי מבחינת האנישה, הם בכל זאת רצו להניש אותה, שלחו אותה לחיל האוויר הגרמני, להיות בנונמן. ושזה גם כן... אני מוכרחה, יש לכם עוד שני רגעים, אז אני... גם סיפור שווה, אם כבר טרחתם להגיע, אז אני... מהגסטאפו שלחו אותה שם, ואימנו אותה, על מין דוד גדול כזה, שכאשר יש התקפה של המטוסים, יש הפצצה, היא אמורה להעיר אותם, את המטוסים, והנונם יוריד. כן, אני אמורה, אוקיי. עכשיו, הדבר הנורא יפה שעוד בנוסף היה שכמובן, אם היא באור, אז יראו בהם ברור שינסו להוריד אותם, אז החבר'ה שם פיתחו שיטה מאוד, טכנולוגיה מתקדמת, כן, שהם לקחו חבל ארוך ככל הניתן, קשרו אותו ללבנה, דרכו את הלבנה הכי רחוק כאורך החבל, מחוץ לעמדה, ובקצה השני, בקצה השני קשרו לקרסול. עכשיו, מה הרעיון? שאם אתה נגבר חי, מי שנשאר יבוא, יחפש את החבל, אם אתה כבר לא מוצאים אותך, יחפש את הלבנה, כי הלבנה אולי תישאר בחוץ, ופשוט תמשכו את החוט, אז יכולו להוציא אותך, לשלוט אותך כמו גזר מהאדמה. פשוט, אוקיי. עכשיו היא מספרת שבאחת הפעמים, באחת ההתקפות הליליות, הם קופצים לעמדה, את ההזדקה, הם קופצים לתוך הדבר הזה שלהם, והיא לוקחת את הדוד, ועושה, מכוונת לה, אבל זה לא נדלק, זה לא, האור לא נדלק. והיא אומרת לה, קצין, אבל זה לא נדלק. אז הוא אומר, לא נדלק, כן נדלק, זה לא בעיה שלך, תמשיך את העבודה שלך, אתה כאילו, יושבים שם חפושים במקום לך. ואנשים שם נהרגו הרי כמו זבובים, אנחנו יודעים, זה הגרמנים שלא היה אכפת להם פחות יותר, אפילו מהאנשים שלהם. ואחרי כן, היא משם, פשוט אחרי אותו לילה, היא כנראה, זה היה כבר ממש באפריל או מה, היא פשוט תרקה משם, או אני לא יודעת מה קרה, אני מבחינתי פצצתי את כל המחנה, ואתם תקראו את זה אולי, ומקווה. והיא ירקה משם, וחברה לקלן. ובקלן, היא חיפשה את האבא שלה, ואת המשפחה, לראות מי נשאר בחיים. ומסתבר שהבריטים הוציאו נגדה ביאס קורפוס, זאת אומרת, צו הבאה, צו מעצר. היא הייתה מבוקשת לחקירה. למה? משום שאותם רוסים ופולנים, כשהמלחמה הסתיימה, ניגשו לשלטונות בקלן, כי המפעל היה יחסית קרוב, וביקשו סרטיפיקטים לביתה לרוסיה ופולין,
רשמו גם, זכרו אותה לטובה ואמרו גם, כשהיא תבוא, תכינו לה כבר תעודה שתוכל לפתוע לרוסיה. מר יוסף פורט, קפטן ג'ו פרוטר, שהיה אחראי על כל, או פחות או יותר על הכל, וכן, מקבל רשימה של רוסים ופולנים, עם שמות של גברים רוסים, ופתאום אחת, קרנה קליין. זה חשוב. איך מעניין, איך היא, איך היא בדיוק השתרבבה. הוא היה, בצבא הבריטי? סליחה? הוא היה בצבא הבריטי? הוא היה קצין מודיעין בצבא הבריטי. סליחה, נכון, לא ציינתי. זה נכון? לא, תודה ש... והוא היה בין יתר התפקידים שלו, באמת אחראי לחקור כל מיני במיוחד בתור יהודי, שהוא כבר התחילו פחות או יותר, לא כל כך ידעו, אבל התחילו. להבין מה, זאת אומרת, כן, היישוב ישן בארץ כבר ידע, וכתור לא ניכנס לזה, זה גם כן סגה אחרת, אבל הוא הוציא לה צו מעצר, וחקרה, באה בפניו, נצבה בפניו, מתחיל לחקור אותה. היא רואה אותו עם העיניים הכחולות שלו, היא אומרת, פגשתי את גורלי. הוא חוקר, והיא לא מעניין את הכלום. ואז הוא מספר לה שיש לה, הוא אומר, לקח לו שבועיים להתאהב. הוא קלט שהיא בסדר, משום שהוא דיבר, הוא הסתיר ממנה שהוא מדבר גרמנית, בהתחלה. והערים עליה בתוך קצין מודיעין, והוא דיבר עם איזה, הוא השאיר אותה עם עוד חברה שלה, זה לא בספר, זה באמת היה. והם דיברו ביניהם גרמנית, הוא עשה את עצמו שהוא לא מבין, שהוא הרי קצין בריטי. והוא קלט מהשיחה ביניהן שהן לגמרי, בוא נפיד, זה הכל בסדר, אין לו, לא, לא, לא מערעים, אין בסדר. ואז לא הייתה בעיה כזו, אבל אז הייתה בעיה אחרת שהוא התאהב. ואז הוא סיפר לה על פלסטינה, ושזה מחר לה את הסיפור שיש קיבוץ בארץ, שזה דומה לרוסיה, כן? הוא כנראה הבין שהיא סוציאליסטית והיא מחפשת גם... אבל הוא באמת היה התכוון לבוא לקיבוץ חצור, לשיות של קיבוץ חצור. הוא אמר ששם זה מקום של אידיאלים, שכל אחד לפי צרפה וכל אחד נותן לפי יכולותה, וכולם ערבים אחד לשני מה שהיה יפה פעם בארץ, ולא רק בקיבוץ אולי. וכך נולדה האהבה הגדולה הזאת. ואני מקווה שזה פחות או יותר עונה על ה... איך הוא הגיע ליוסף עם בריטי, הוא היה בארץ לפניכם? ובריטה, לא. בריטי גיסו, לא מתפנתי פה על זה, שהם גיסו יוצאי גרמניה, דוברי אנגלית טובה, משכילים. כן. הייתה אחת התוכניות של יצחק נוים, שכל בוקר שם שם. דיברו בדיוק על זה. זהו, שבת בין 8-10. טוב. אז הועיל גם שהוא היה פסיכולוג בהכשרתו, הוא היה תלמיד של ז'אן פיאז'ה בשוויץ, הוא למד שם, הוא היה פסיכולוג, והיו בו באמת את כל, היו לו את כל הנתונים, גם מבחינת הידיעת לשנות, כדי להפוך לקצין מודיעין, וממש הם קפצו עליו כמוצאי של הלכה, וגייסו אותו, ומהר מאוד הפך להיות קצין, ומשם אגב, לאחר מלחמה, הדרך הייתה סולה להגיע למוסד לעלייה בית, והתחלה לשבק, אגב. אחרי זה הוא שאל למוסד ונשאר שם עוד קצת שמיו. וואו. אני חושבת, תודה ש... תודה על השאלה, למה תודה מישהו שאני חושבת, אחד הדברים, היא אף פעם לא, באמת, היא הייתה, נורא היה בה איזה מידה של ענבות, ענבה כזאת היא הייתה, והיא אף פעם לא סיפרה יותר מדי, ועל עצמה, ועל הרגשות שלה, וזה אני, זה היה התפקיד שלי, כמו אתם מבינים, לדבר, אבל מה שהיא כן סיפרה, שבשכונה, בשכונת ילדותה, היה ילד נחים, הבן של הקצב, ויום אחד הוא נעלם, והוא נעלם ככל הידוע לי, והבנתי שהוא נעלם לפי החוק מ-30 ו-3 מיני מתואר, אולי קצת. לא, לא את הנסיעה, לא,
זה T4, שזה היה באמת יותר מאוחר, וכבר לקראת 40, 41, אבל לפני זה, ממש בהתחלה, בגלל תואר אדם ותואר הגזע, זה לא רק היה ניסויים בין צעים, וחתונה לא קשרה, זה הביטוי המדויק, אלא גם גרמנים ארים לחלוטין, שהיו חולים במחלות ובכל מיני דברים שהיה חשד שהם תורשתיים, חולי נפש, עם כל מיני פיגור, עם כל מיני דברים מסוגים שונים. יום אחד הנאצים, זה כבר היה ב-34 לדעתי, הם פשוט גזו אותם, לקחו, הלכו, לפי החוק, ואחת השאלות הגדולות ששואלים היום מי שמתעסק בזה, זה איך הרופאים הגרמנים נתנו יד לזה, כי היו מעקרים אותם. חטפו ילדים מבתי ספר, מבתי חולים, ממוסדות שהיו, אם היו, ככל שהיו, לילדים מיוחדים, פשוט הוציאו אותם, להכר אותם, כדי שלא יהיה בגזע הגרמני המפואר של הרך השלישי, לא, שלא יהיו בעיות תורשתיות. כי הם נופלים למעמסה, על החברה הבריאה, וכן, קהילת העם זה לא יכולה לשאת את זה. זה לא משהו ש... אבל מה נתקף חוק כזה? אני חושבת... זה נקרא החוק למניעת צאצאים פגומים תורשתית. ככה זה נקרא? כן. לדעתי, אם אינני טועה, זה כבר היה ב-33, חקיקה עצמה. כי האוטונציה הייתה גם ילדים גרמנים, הרבה מאוד. אני אומרת, כולם היו גרמנים. כולם היו גרמנים, וכי את השאר ממילא כבר לקחו, או עמדו לקחת, כן, בקל זה כבר היה רק ב-41, נדמה לי שלקחו את היוגים, זה היה די מאוחר, ליטל זה די מה שנקרא, אבל... לא, זה היה, סליחה, זה היה מיד למחרת הקריסטלנח, לקחו את היהודים. הקריסטלנח, בדיוק, בדיוק. אם אני לא זוכר. סליחה? שדעתי מי הם למדו את זה. את הקריסטלנח? לא, את ה... מהאמריקאים, בוודאי. האמריקאים המציאו את זה. האמריקאים המציאו, אנחנו יכולים ללמוד הרבה דברים על ההיסטוריה. כן. מישהו שעשה על זה דוקטורט, ואימו עליו אח של פאבי. האח הגדול עשה על זה דוקטורט, ואימו עליו שזה מפרסם את זה, וישנו לו את הכניסה לכל החיים. רגע, באיזה סוכן זה היה מה זה? זה היה קודם, הרבה שנים. נגד כל בעלי אמונים. בעלי אמונים תורשתיים, כן. אז בקיצור, תודה שאת מחזירה אותי ל... כן, אני חושבת שהעובדה שהילד הזה המסכן, איך היא קראה לו, אמרתי לה מה, אבל מה הייתה הבעיה שלו, שאלתי אותה מה, איך היא... אז היא אמרה, הוא היה לא בסדר, זאת הייתה הגדרה הרפואית שהיא יכלה... אני חושבת שאחת במהלך חייה, אני חושבת שהיא ראתה שלא דואגים מספיק לילדים. ואולי הילד הזה זה אחד מן האבני דרך ב... כן, לדאוג לילדים כי לא מספיק, כי הם היו חסרי כוח בכל המובנים, חסרי יכולות פוליטיות וכלכליות ובכלל. ואני חושבת שפתבת, אלא הם צריך לדאוג בגלל שהם כן, לא יכולים לדאוג לעצמם. כך נדמה לי. כן, כבר מפעל לדאוג לעצמם. כן, כן, כן. כל ילדים, לא היה כאן, ראוי לילדים, זה היה נכון, הכל היה מי שנה למשינת השם. נכון, כן. היה עוד חסם. אם יש למישהו משהו לומר, להעיר או לשאול, אז פשוט אני רואה שאנשים מתחילים קצת אולי... כל זאת הערכתי בדברים, אז... מתי יחזור ספר? תודה רבה. ביולי, אני מקווה, לפי התוכנית של ההוצאה. בהילחד אולי ימי השנה, אולי... כן. זה... הרהרנו בזה כאפשרות, אבל זה לקראת 100 שנה, כן, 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 נכון. יש כבר שם לספר? אני אוהבת את השם יום הולדת שמח אדולף היקר. שזה שם, אני מבינה שהוא בעייתי, הוא מגרד קצת את האור, אבל אני... אני חוששת שזה שם מרתיע. מרתיע, כן. אמרו לי בהוצאה שזה שם...
השם זה מעניין. והשם של הספר זה בגלל שבכל 20 באפריל, זה תאריך מכונן, 20 באפריל זה יום הלידה של השרת הזה, כן. ובגרמניה הנאצית זה היה בגדיל כל שנה, אז אני בעצם משתמשת בזה בתור איזה מוטיב, לראות איפה היא על הרצף של השנים הללו, בכל 20 באפריל, איפה היא בדיוק איפה היא גם במובן הזה, ועד שבאמת זה מתהפך שם. ואני חושבת שבמובן הזה זה שם טוב, וגם יש לי איזה רעיון לעיצוב העטיפה, שהוא עוד יותר נותן מכה בבטן, אבל מהכיוון הטוב, אני חושבת. אני מנסה לשכנע אותם. אדולף היטלר? כן. מה התאריך הזה? 20 באפריל. 20 באפריל. 1889, אם אני לא טועה, בתאריך שהמגדל הוקם, אייפל, כן. אבל תבדקי גם את זה, אוי ואי, מה שאני אחרי זה. דוקטור בובל. כן, דוקטור בובל, כן. חברים, תודה, אם אין לכם עוד אז אני מאוד מודה לכם על ה... עוד רגע, גיבר, אגב, ברובד, את כל כך עמוק. תודה רבה. תודה, באמת תודה רבה. זהו? הזכרת אותם בידיי בלי שבאת לשמור עליהם, מה? מיד הגעתי. טוב, יקירי, תודה רבה לך. את שמעת אותי? כן. יפה. קודם כל, הרצאה מרתקת, פשוט בלתי רגילה. ומנקודת המבט שלך, ובשבילי היה עוד יותר מרתק, כי אני כמובן הכרתי את אורנה, ואפילו עבדתי איתה, והייתה אפילו איזו תקופה שרצינו לכתוב ביחד איזו סדרה לטלוויזיה, הרבה דברים. ובספר הראשון שלי היא מופיעה, היקים והתיאטרון העברי, אבל אני עכשיו עובד על ספר חדש שגם כן, יצא לקראת סוף השנה על מסורות תיאטרון וקהילות יהודיות וכולי, ויש לאורנה שם איזה 5-6 עמודים שאני אשלח לך, ופשוט אם את רק יכולה להכתיב לי עכשיו את מספר הטלפון אז אני אהיה איתך בקשר. 05-23 511-700. אני חוזר, 05-23-511-700. איזה כיף, בחור צעיר כזה, ויש את הטלפון. אוקיי, אז עוד פעם תודה, ואני אהיה איתך בקשר. ובנתה, טוב מאוד, שעוד ברגע האחרון העברת את זה לזום. הייתי מאוד כועס אם הייתי מפקשש את זה.